בעצם לא יודעת את נמצאת, אבל לא יודעת אפילו. לא יודעת מה אני רוצה, כל טוב בעיניי או רע בעיניי, באותו מנה, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לא יודעת מה אני רוצה, פירושו, תקשיב, אין לי מושג מה אני רוצה, אבל לא מתאים לסיפור הזה. וכמו נגיד מחאת האוהלים, מה אתה רוצה? אחד אומר, אני רוצה שיהיה ככה חוק כזה וכזה. אחד אומר, אני לא יודע מה אני רוצה, אבל אני יודע שאת זה אני לא רוצה. המצב הקם אני לא רוצה אותו. מה אני רוצה, לא יודע, אבל הקם אני לא רוצה אותו. מה שנקרא אלימינציה. סוג. למה? יפה, כי גם הם לא יודעים מה הם רוצים, נכון. אבל הם יודעים שהם לא רוצים את זה. זה אני לא רוצה. תחליף לי לצרה אחרת, תעבוד עליהם מכיוון אחר, סבבה. אז עכשיו, אני אסביר מה שעד עכשיו, עד הבירור הזה איתך, רגע, וגם יכול להיות שאת 50% 50%, זה תמיד במינונים. מהיבט מסוים, אני לא יודעת מה אני רוצה, לא יודעת מה אני רוצה, מה שתעשה טוב, רע, מה שאתה רוצה. מהיבט מסוים, תראה, אני לא יודעת מה אני רוצה, אבל ממש לא מסתדר לי פה. יש את שניהם. עכשיו תתחיל ליד מההתחלה. מה את רוצה? האם את רוצה משהו? לא יודעת. לא יודעת מה אני רוצה. זה בשום שאלה? לא, לא, בואי נדייק לנו. תדקי, תקשיבי, תהיה אותנטית עם עצמך, את באמת לא יודעת מה את רוצה. הכל מושלם לך, מבחינתך מה שקורה טוב לך, טוב לך, נראה לך באותו מידה. שום דבר שיכול, שום דבר שיקרה עכשיו בעולם לא יכול לשמח אותך? שום דבר שיקרה עכשיו בעולם לא יכול לעשות אותך עצובה? שום דבר? מבחינתך את אומרת, תקשיבי, לא יודעת מה אני רוצה. שום דבר לא עשיתי עצובה. לא משנה מה קורה, לא יכול להכניס אותך. אני לא יודעת. ואתה לא יודע איתך עכשיו. מה את מסתבכת? עכשיו יבוא זאב, תברכי. יפה, זאת אומרת, שאת חושבת שבחוויה שלך, אתה יודע, אני לא יודעת מה אני רוצה, אבל שהזאב יישאר שם. אבל שהזאב יישאר שם. יש לי את המינון הזה. אז את לא באמת לא יודעת מה את רוצה, כי אתה רוצה... אז השאלה היא, איך מגיעים, אם בכלל צריך להגיע ל... לא, לא צריך פעם למצל, מה את רוצה? מה את רוצה? נשמע לי ממש יושב לי טוב. משהו לא טוב. תקשיבי, אני מתחיל מההתחלה. מה את רוצה? מה ניתן לך? מה בא לך? הנה התפריט, מה את רוצה? החוויה שלי? כן. לא יודעת. לא יודעת. אין לי, לא יודעת. אז מה את מציע לעשות? מה שתציע לי? טוב לך, הכל? מה שתציע לי, אני לא יודעת. אני מציע לך חיים כמו שלך כרגע. מקובל עליך? לא יודעת. את לא יודעת? אוקיי, אז אוקיי. יש לי התנגדות פעם ראשונה, פעם שנייה. האם יש לך בעיה כלשהי עם המצב שלך כרגע? אנחנו כבר מדברים. אז תזרמי. אוקיי. אני באמת על השום בעיה, אני משום בעיה. אני משום בעיה. אין משום בעיה, אנחנו עושים מסיבה, עוצרים, עושים מסיבה. הנה, הגעת. יש לי בעיה. אני חלקית. עוד פעם, אני... בסדר, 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 בסדר. אבל לפחות את לא עושה לי דברים, שאני רוצה להיות הכל, אני רוצה להתחבר לשולחן, כל מיני סיפורים. לי יש קושים כאלה. מההתחלה. מה את רוצה? לא יודעת. אוקיי. אוקיי. לא, לא, לא. לא, לא זה. אוקיי. עכשיו. את רוצה משהו? אני רוצה עם מה שקורה עכשיו. זה מה שאת רוצה? אז יש. סגור? את לא מתלוננת יותר על שום דבר. מה? לא מבטיחה. לא מבטיחה. תראי. הייתי רוצה שלא, אבל... ולא, הייתי רוצה שלא. זאת אומרת, גם כרגע יש לי רצון להיות תמיד במצב מסוים. יש לך עדיין רצון. כן. אני שונאת אותו. אז כרגע זה טוב, שונאת מה שיש כאן. מה? אני גם שונאת אותו. ואני שונאת את הרצון. אני מרגישה אותו, אני מרגישה את הרצון. מרגישה את הרצון, זאת האלה. מרגישה את הרצון. טוב, תעצרי שנייה אחת, תעצרי שנייה. מה לדעתך היא רוצה? מה זה אומר שאלה טוב? אני רוצה לא לרצות, שזה גם רצון, אבל אני כאילו... רגע, את רוצה לרצות? מה יצא לך מה שאלה תרצה? אתה יכול לעקור לי אותו, את הרצון הזה?
כן. יעקב. עכשיו אנחנו עושים את התהליך. אנחנו באמצע הניתוח. עכשיו אני אצלוף הניתוח, בסוף יעקב. אפילו יעקב, אנחנו עם אחד חדש. את אמרת, היא רוצה להרגיש טוב. מה זה אומר להרגיש טוב? זה פשוט יותר ממה שזה נראה. מה זה להרגיש טוב? מה זה אומר אני רוצה להרגיש טוב? אני לא יודע לא. לא, את מסכימה איתי שלהרגיש טוב זה סיסמה? כן. אני לא יודע, אני רוצה להרגיש טוב. מה אני רוצה להרגיש טוב? מה אתה רוצה? שווה לה יותר שאלות. זהו, היא... יפה. אם לא יהיה יותר שאלות, לא היא תרגיש טוב. היא מרוצה ממה שיש. למה? הוא יושב עליי. אז מה? הוא מחביא. שלוש מילים, שתי מילים. התשובה נמצאת או בשתי מילים או בשלוש מילים. מה הבעיה בזה, ש... מה הבעיה בזה שאת לא... שאת חובה אותו? זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. מה הבעיה בזה? שאני לא מרגישה טוב. זה שאני לא מרגישה טוב, הבעיה עם זה שהוא, אני אומר לך, זה כמו מועקה, זה יושב לך, זה תקוע, זה לא שוחרר, אני לא יודעת, אני לא יודעת את המילים. תעצרי, תנשמי, אמר, תקשיבי. ממש. תקשיבי. האם את רוצה להרגיש טוב? יש לך רצון כזה? כרגע יש רצון כזה? יש. את מרגישה? כרגע, עכשיו תקשיבי. האם... כל מי שיש לו רצון להרגיש טוב, האם זה מכריח את זה שהוא ירגיש רע? כן או לא? כן. למה? זה מה שאני חובה. מה? זה מה שאני חובה. אם, רגע, תעצרי. אם זה מה שאת חובה, זה אומר שזה חייב להיות ככה? מה זה התשובות האלה? אולי לא. אז אני שואל אם זה יפה. אולי לא. לא, זה מה שאני חובה. מה זה לא שאני חובה? מה אכפת לי מה את חובה? נשאל עוד פעם, זה את אמרת, מה את אמרת? לא יודעת. אז יפה, כי מה את אמרת? את אמרת, אני רוצה להיפטר מהרצון להרגיש טוב. למה? כי הוא גורם לי להרגיש רע, אם עובדה, אני מרגישה רע, אבל זה לא חכה שהוא הבעיה. יפה, עכשיו תקשיבי. זה שיש לך רצון להרגיש טוב, האם זה מחייב את זה שתרגישי רע? לא יודעת. עכשיו בואי נחשוב. בואי נחשוב בהיגיון, מתי יכול להיות רצון להרגיש טוב שמרגיש טוב, ומתי רצון להרגיש טוב שמרגיש רע, במה זה תלוי בעצם? ברצון. במה? בחיסרון שבו, כשאני רוצה, ואין לי אותו. יפה, זאת אומרת, את מרגישה רע, תרגישי טוב טוב, לא בגלל שאת רוצה להרגיש טוב, אלא בגלל שאת רוצה להרגיש טוב ואין לך את הטוב. זאת אומרת, את לא רוצה להיפטר מהרצון להרגיש טוב, את רוצה להיפטר מהקונפליקט. שאין לי אותו. יפה. הבנת? אבל לפני שתי שניות רצית לוותר עליו. הוא טוב. אם תקבלי אותו, תרגישי טוב אפילו. למה לוותר עליו? שאין לי אותו. תקשיבי, תקשיבי. תעצרי. את אמרת, אני לא רוצה את הרצון שלי להרגיש טוב. זה לא נכון. הוא לא הבעיה. איפה הבעיה? שאין לי אותו. לא, גם זה לא הבעיה. הבעיה שמה אין לך אותו? שמה זה אין לך אותו? שדברי מדויק, שמה אין לי? מהתחלה, יש לך רצון להרגיש טוב? כן. מרגישה רע? כן. למה? לא בגלל הרצון, עכשיו אני מבינה שלא בגלל הרצון, הבעיה לא ברצון, אלא מזה שחסר לי המילוי. נכון. זאת אומרת, למה רע לך? האם בגלל זה שאת רוצה? או בגלל דבר אחר? בגלל דבר אחר. מה הדבר האחר? המילוי. זה שאין לי את המילוי. עכשיו עוד פעם. זה שאין לך את המילוי של הרצון להרגיש טוב. תרגישי טוב, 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 טוב. זה שאין לך את המילוי
מה אמרנו? אמרנו קודם שמי שיש לו רצון להרגיש טוב, יכול להיות שהוא ירגיש טוב, יכול להיות שהוא ירגיש רע. עכשיו נעשה הפוך. מי שאין לו את המילוי של הרצון להרגיש טוב, האם זה מחייב שהוא ירגיש רע? תקשיבי טוב טוב. אם אין לו את המילוי, אם אין לו את המילוי של הרצון להרגיש טוב, האם זה מחייב את זה שהוא ירגיש רע? למה לא? במה זה תלוי? ברצון להרגיש טוב. נכון. מסקנה, במה תלוי אם אתה מרגיש טוב או רע? בכמה גורמים? אז מה גורם לך בסוף להרגיש רע? מה גורם לך להרגיש רע בסוף? הרצון מילוי, החוסר מילוי. החוסר מילוי? הרצון. פלוס החוסר מילוי שלו. הרצון פלוס חוסר מילוי. וזאת אומרת, כן, אבל אם יהיה רק חוסר מילוי ואין לי רצון, לא אכפת לי. אם יש לי רצון ואין לי חוסר מילוי, לא אכפת לי. זה לא משנה או שנה. בשנת, זה כאילו שניהם. מה הכרחי, בשנת, עכשיו תקשיבי. אם יהיה לי רצון להרגיש טוב ואני ארגיש טוב, אין בעיה. אם אני לא ארגיש טוב, אני לא רוצה להרגיש טוב, מה בעיה? אם אני רוצה להרגיש טוב ואני לא מרגיש טוב, אז יש בעיה. כי בלי זה אין לי קונפליקט. אין קונפליקט. אז מה את רוצה? אוקיי, עכשיו מה התחלה? אז מה את רוצה להיפטר? מה את רוצה להיפטר? את קודם אמרת לא, כי קודם את אמרת לא, לא אני פתר משניהם. מה את רוצה להיפטר? אה, מאחד מהם. לא. גם לא. רגע, מה היתרון? אם, תקשיבי, אם את נפטרת, תקשיבי, אם אנחנו לוקחים לך את הרצון להרגיש טוב, את לא יכולה להרגיש רע, נכון? כן. אבל מה, את גם לא יכולה להרגיש טוב? את לא יכולה גם להרגיש טוב. אם אני לוקח לך את הרצון להרגיש טוב, את לא יכולה להרגיש רע, אבל אני לא יכולה להרגיש טוב. נכון. עכשיו, אם אני משאיר לך את הרצון להרגיש טוב, כן. אני יכולה להרגיש טוב, ואני תמיד נותן לך להרגיש טוב. אתה מתמלא כל הזמן. אז תמיד טוב לך, גם כי תמיד טוב לך. כן. זאת אומרת, את לא נגד שיהיה רצון להרגיש טוב, ואת לא נגד זה שתרגיש רע. את נגד זה שיהיה קונפליקט. נגד הקונפליקט בין הרצון... את הבנת את זה? רגע, בוא נראה... אנחנו לא מנסים להיפטר מהרצון להרגיש טוב. מנסים להיפטר מזה שאני רוצה להרגיש טוב, אבל לא מרגישה טוב. זאת הבעיה. זה שאני רוצה להרגיש טוב, עוד יותר טוב, ואף אחד לי להרגיש טוב, ואני רגישה אפילו. אני רוצה להיפטר מהקונפליקט. אני רוצה להרגיש רע. מה שביניהם. עכשיו נתחיל מההתחלה. מה את רוצה? להרגיש טוב. אני לא, אני רוצה להיפטר מהקונפליקט בעצם. רוצה להיפטר מהקונפליקט. בין מה למה? רוצה להיפטר מהקונפליקט בין להרגיש טוב, לבין לא רוצה להרגיש, לבין לא רוצה שלא יהיה מילוי. עכשיו, למה את רוצה את זה? למה את לא רוצה את הקונפליקט הזה? כי הקונפליקט הזה גורם לי ל... עכשיו תקשיבי טוב, בואי נעצור בשנייה. את לא חוזרת יותר, תזכרי. את לא חוזרת יותר, אני רוצה להיות הכל, אני רוצה זה, לראות את אלוהים, כל הקשקושים. זה לא מעניין יותר. בסדר? אנחנו הולכים לבסיס. אוקיי. עכשיו בואי נעצור בשנייה. לא, כי נגמר, אי אפשר להמשיך. את רוצה לנצח להמשיך לספר סיפורים? מה עושים לסיפורים? בואי נהיה תחליטים, בואי נתקדם. אוקיי. עכשיו, אני רוצה להיפטר מהקונפליקט בין הרצון להרגיש טוב. מה הבעיה בזה שיש קונפליקט? הבעיה בזה שבעצם זה... למה את לא רוצה את הקונפליקט הזה? לפני כן, מה הבעיה בזה שיש קונפליקט? יש קונפליקט? כן. טוב לך איתו או רע לך איתו? רע לי איתו. למה? כי אם אני רוצה להרגיש טוב. למה רע לך איתו? אז מה? ויש קונפליקט ותרגיש איתו טוב, מה הבעיה בזה? איך, אם יש קונפליקט... יהיה קונפליקט ותרגיש איתו טוב, מה הבעיה בזה? אם אני ארגיש טוב עם הקונפליקט? כן. למה בסדר? למה אופציה? למה אופציה? אז למה את לא מרגישה טוב עם הקונפליקט? כי אין לי את האופציה להרגיש טוב איתו. מה? אין לי את האופציה? אני לא חושבת,
יש קונפליקט? כן, אבל קודם כל אני אגיד אין לי את האופציה. אין לי את האופציה, זה אין לי אפשרות בכלל. אני מתכוונת שכרגע אני לא מרגישה את אותו. כרגע אני חווה קונפליקט. זה עובדה. זאת עובדה. עכשיו, אם יהיה לי את הקונפליקט ואני ארגיש את אותו, אין בעיה. ולמה את לא מרגישה את אותו? כי כרגע אני לא חווה את ה... מה אני שאלתי? מה שאלתי? אל תחזרי על דברים. מה אני שאלתי? למה את לא מרגישה טוב עם הקונפליקט? מה את אומרת? יש לו קונפליקט. מצד אחד היא רוצה להרגיש טוב, מצד שני היא לא מרגישה טוב. והיא לא רוצה את המצב הזה. למה היא לא רוצה את המצב הזה? כי... לא, תראה, במצב הזה הוא בעייתי עבורה. למה המצב הזה הוא בעייתי עבורה? היא לא מקבלת את הצד השני. ולמה היא לא מקבלת את הצד השני? מה הבסיס? במה זה תלוי בסוף? כל גדולות. היום, אני לא שצפק. ממה שאתה יודע. לא גדולות. מה הבסיס? במה בסוף זה תלוי? יש קונפליקט, אין קונפליקט. במה בסוף זה תלוי? בסוף, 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 בסוף. במה זה תלוי? מקבלת את הצד השני, לא מקבלת את זה, בסוף, מי מחליט אם יהיה לך טוב או רע? מי בסוף מחליט? ועכשיו, טוב לך, עכשיו, רע לך. עכשיו רע לך 30%, ועכשיו רע לך 50%, ועכשיו רע לך 58%. מי בסוף מחליט? הרצון. למה יש לה בעיה? מסיבה פשוטה, כי... יש לי רצון. כי את לא רוצה את זה. בפשיטות, במילים פשוטות. יש משהו שאני לא רוצה אותו, זהו. לא משנה לי מה הוא, למה הוא, מי הוא, לא מעניין. יש לי רצון, וזאת בעיה. בסדר? יש לי רצון. רצון חסר. יש לי רצון חסר. עכשיו, זו שתביא לי את המילוי, או שתיקח לי את הרצון. זהו. למה? למה אני לא מוכנה להישאר עם רצון חסר? לא יודעת, ככה אני רוצה, מה אני יכול לעזור? מה את מבינה? אני רוצה שתביני את הבסיס של כל הסחיפוס. שאומרי לך מה את רוצה, תביני מה מציק לך. זה לא מציק לך הקונפליקט, זה מציק. כשיש לי רצון, הוא חסר. שאומר לי שהמציאות לא טובה עכשיו. זה מה שמציק לי. עכשיו זהו שיפתרו לי את מה שאני רוצה. או שיפתחו אותו. או שיקחו לי את הרצון. זהו. זאת אומרת, מה שמציק לי, זה שיש לי רצון שאני לא רוצה. יש לי רצון שהמציאות תשתנה. או שהמציאות תהיה שונה ממה שהיא. גם, רצון שאתה רוצה זה גם מהסוג שלי. רצון שהמציאות תהיה אחרת ממה שהיא. זאת הבעיה, זאת הבעיה. המציאות תהיה אחרת ממה שהיא. זאת הבעיה. עכשיו, אני מבקש... זאת הבעיה. חכי, חכי. זאת הבעיה בהידיעה. אבל לפני הידיעה, שמים עוד הידיעה. למה? כי זאת הבעיה היחידה שיש בעולם. אין עוד בעיות בעולם חוץ מהבעיה הזאת. כאילו, אין בעולם עוד בעיות חוץ מהבעיה הזאת. שיש רצון? לא, אם יש בעיה, אין בעיה. אם יש בעיה, בהנחה שיש בעיה. שיש רצון? שרוצה משהו. שרוצה משהו. שרוצה משהו אחר ממה שיש. כאילו, רוצה את מה שיש. גם אין בעיה. עכשיו, אם יש לך חריג בראש, הסיטואציה עצמה לא היא, הבעיה שאת לא רוצה, הרגישה לא נעימה היא מזה שאת לא רוצה אותה, לא בגלל שהיא ככה. ושאת לא רוצה את זה. אם היית את הדבר, אולי תחבעי עם זה. אבל רגע, תעצרי להיות אותנטית, זה מה שהסברתי לה פעם על הכאבי גב. אמרתי לה, אם שכואב לך גב, אז עדיין חושבת על הגב. אז תמשיכי לחשוב על הגב. אבל זה לא הגב, אני רוצה להעביר אותך למצב של כנות. לא אכפת לי מזה שכואב לי הגב בכלל, לא אכפת לי, אכפת לי שאני לא רוצה את זה. תקשיב, או שתגרום לי לרצות את זה, או שתביא לי את זה, או ששחרר אותי מהרצון. לא מעניין אותי מה זה בכלל. מבחינתי שיהיה ככה, שיהיה ככה, זה לא משנה. משנה רוצה, לא רוצה. זה המהות. אבל להצמד לזה. לא לקשקש שאני רוצה לראות הכל, רוצה לראות את אלוהים, סיפורים. מה זה מעניין בכלל? אני רוצה שתמיד יהיה מה שאני רוצה, ושלא יהיה משהו שאני רוצה שלא קיים. זה הכל, מה אכפת לי איך תסובב את זה? אתה יודע מה שאתה רוצה, כאילו זה יקרה בסוף. כי אם זה לא יקרה, זה לא נתן שום דבר. מה הבנת? אני מבינה שאתה אומר שאני לא רוצה
זה רצון מאוד בסיסי, כאילו זה רצון הכי פשוט. אני רוצה שיהיה מה שאני רוצה, לא. וזה מתחיל כל העסק. זה ההבנה הבסיסית ביותר. לא ביותר, ההבנה הראשונה למתחילים. כאילו זה הבנה כאילו של א' ב', כאילו זה לא מורכב כל כך, זה לא... זה לא תורה מסיני, זה תורה מסיני. אוקיי, תמשיכי. אז בעצם...